הזה גל הפיטורים הגדול במשק גרם למיליון ישראלים לצאת ממעגל העבודה, כשחלקם לא יהיה להם לאן נחזור. יוזמה חדשה מציעה לחלק מהמובטלים לעשות הסבה להייטק, ומדובר בהרבה מקצועות, לא רק מתכנתים. הכתבה של גל חן. כמה זמן בעצם אתה לא עובד עכשיו? קרוב לחצי שנה כבר. 800 אלף מובטלים. תנו למספר הזה רגע לשקוע, להבין את גודל המשבר שהביאה הקורונה. חלק משמעותי מאותם 800 אלף אפילו לא יודעים מתי הם יחזרו לעבוד, בעיקר בענפי האירועים והתיירות. מה אני עוסק יותר נכון, זו שאלה שיותר מתעסקת בעבר. התעסקתי בהפקת אירועים, עשיתי את זה במשך 10 שנים. המצב הזה הכניס אותי לבור. כל בן אדם סלש עסק שנסגר במשך חצי שנה, זו התמודדות שהיא לא קלה. עבור רבים מהם זו הייתה קריאת השכמה, להחליף מקצוע. ולאן לעבור? למעט הענף היחיד שעוד איכשהו מגייס בימינו, ההייטק. למה הייטק? אני חושב שבתחום ההפקות אתה מתמודד עם הרבה דברים, כמו ניהול לקוחות, עבודה תחת לחץ, ולמעשה לנהל פרויקט. והחלטתי לקחת את התכונות האלה שכבר רכשתי ולעשות להם אדפטציה לעולם ההייטק.